היי לכולם! אז היום החלטתי לעשות לך מדריך לפסטות אהובות עליי. בואו נתחיל. אז אני הולכת לפה. אוקיי, הנה האוכל. הנה כזה, אלה הפסטות אהובות עליי. אני מוציאה אותם ובאה לארגז. ואני מביאה לי מחבת או סיר. הנה מחבת. ובא לי משהו יפה. אני יודעת שיש איזה סט יפה. שנייה אני אביא. טוב, בסוף כן הבאתי את המחבת הזאתי. אז בואו נתחיל בעגבניות. עגבניות זה מקום שני אצלי, אז טוב נשמור לסוף. ואחרי זה ושמה במחבת. אני מניחה על הגז. שנייה רגע. אוקיי, זה סיים להתחמם, ועכשיו נשים גם את זה. טוב, הנה שניהם סיימו להתחמם. עכשיו אני אשים לי מיץ. הנה המיץ האהוב עליי. מהמם. אז קודם כל נטעם את העגבניות. וואו, טעים ברמות. עכשיו נטעם את המק אנד צ'יז. וואו, הדבר הכי טעים בעולם, באמת. איזה מיץ נדיר. ביי, מקווה שאהבתם. שים את הכל במדיח.